תעלה ותפתח את הבוקר דוקטור לימור הלפמן. סגנית מנהל המחלקה לגניקולוגיה אונקולוגית במרכז הרפואי שיבא, בעבר מנהלת הצוות לטיפול בממאירויות גניקולוגיות במרכז הסרטן על שם ז'ורווינסקי באוניברסיטת מקמאסטר קנדה, ומנהלת היחידה לגניקולוגיה אונקולוגית המרכז הרפואי מאיר. עד לאחרונה הייתה ראש התוכנית האקדמית עם התמחות על בגניקולוגיה אונקולוגית באוניברסיטת מקמאסטר. כעת מקדמת את הקמתה של תוכנית התמחות על בשיבא, שתכשיר מומחים מהארץ ומחול. תחומי העניין והמחקר של דוקטור הלפמן כוללים כירורגיה זעיר פולשנית לטיפול בממאירויות גניקולוגיות, תוכניות שיפור האיכות במערכות הבריאות בכלל, ופערים חברתיים בבריאות בפרט. דוקטור לימור הלפמן הינה רעיה ואם, חובבת הרפתקאות ויין ואופטימית מטבעה. דוקטור לימור הלפמן, בבקשה. שלום לכולם. מישהו פה חושב שהעולם הוא הוגן? מישהו מאמין פה בשוויון הזדמנויות? ומה אם אני אספר לכם שהמקום שבו נולדתם או הכסף שיש לכם בכיס יקבע כמה זמן תחיו ואיך? 80% מהדברים שקובעים את הבריאות שלנו הם לא רפואיים, אלא העובדות. ואני אספר לכם כאן על המסע שלי ללמוד את העובדות האלה, להכיר כלים לצמצום של פערים חברתיים בבריאות, ולמה גישור על פערים חברתיים בבריאות הוא מטרה אסטרטגית חשובה כל כך במאבק הלאומי שלנו בסרטן. אז לפני כמה שנים קיבלתי הצעה מפתה, ארזתי את הבית, הילדים, הכלבים, גם הבעל הסכים לבוא, ונסענו אל האדום הגדול, קנדה. שוב, קיבלתי שם הזדמנות לנהל צוות רב מקצועי לטיפול בממאירויות גניקולוגיות במרכז סרטן גדול, נפח פעילות מאוד גדול, משרת אוכלוסייה של 3 מיליון איש, הזדמנויות מחקריות וגם חלוקת זמן נוחה שאפשרה לי לעשות במקביל תואר נוסף בבריאות הציבור באוניברסיטת מקמאסטר עם מסורת מפוארת בתחום. זאת הייתה כמובן הזדמנות משפחתית, הילדים זכו לרכוש שפה חדשה, כישורי הסתגלות, למדו לעסוק בספורט שלא היו חשופים עליו קודם, ונהננו מכל השפע והטוב שיש לקנדה להציע. גרנו שם בעיר שנקראת המילטון, שהיא ממוקמת בצורה מופלאה על מצוק ניאגרה, משקיף לאגם אונטריו, מוקפת בשמורות טבע ובמפלים, אבל מתמודדת עם כמה אתגרים לא פשוטים. זאת עיר שגדלה על ברכי תעשיית הפלדה והברזל, ולכן לצד הקהילה האקדמית משגשגת, בעצם היו שם שכונות פועלים, שכונות עם דורות של אבטלה. ובמהלך הזמן שהייתי שם נחשפתי לפרויקט שנקרא Code Red Hamilton, פרויקט של עיתונאי חוקר עטור פרסים בשם סטיב וויס, ששיתף פעולה עם שני חוקרים מאוניברסיטת מקמאסטר למפות את הפערים החברתיים, הכלכליים והבריאותיים בשכונות שונות בעיר המילטון. המפה שאתם רואים כאן מתארת בעצם, הייתה יכולה לתאר הכנסה, כשהשכונות האדומות הן שכונות מעוטות הכנסה והשכונות הירוקות הן שכונות עמידות יותר, אבל היא מעשה מתארת תוחלת חיים, כשמה שהם מצאו זה פער מזעזע של 21 שנה בתוחלת החיים בין השכונות העניות ביותר והעמידות יותר בעיר. 21 שנה. ולגמרי בחופף לזה, גם התמותה מסרטן הייתה שונה מאוד בשכונות אלה, עם פער של פי 4 בתמותה מסרטן בין השכונות העניות לעמידות בעיר. זה עורר את הסקרנות שלי והלכתי ללקט מידע על מה קורה ב... מקומות אחרים ובמערכות בריאות אחרות. אז אולי זה לא יפתיע אתכם שבמקום כמו ארצות הברית יש מתאם חזק מאוד בין עוני, השכלה נמוכה ותמותה מסרטן. ואחרי הכל זאת מערכת בריאות פרטית. אותם ממצאים גם במערכות בריאות ציבוריות. בכל העולם, בקנדה כבר אמרנו, גם באנגליה, גם בסקנדינביה, גם במקומות אחרים. ובמהלך הזמן שהייתי שם קראו לי יום אחד לייעוץ בבית החולים ליולדות בעיר. אישה צעירה בת 30, אם חד-הורית לשני ילדים, הריון מתקדם, שהועברה מעיר אחרת בגלל דימומים מתחילת ההריון. נקרא לה מיי. אז מיי ישנה, כמו רוב החברים שלה, במקום שהיא הגיעה ממנו. לא היה לה רופא משפחה קבוע, היא לא עברה בדיקות סקר באופן סדיר. לא היה לה גם גניקולוג קבוע, אז
מעקב ההיריון שלה לא היה מאוד מסודר, והיא לא בררה כמו שצריך את הדימומים האלה שליוו אותה מתחילת ההיריון. ומה שמצאנו זה סרטן מתקדם של צוואר הרחם, כזה שמהווה אתגר טיפולי גם בנשים שאינן בהיריון. מאיר בחרה להמשיך את ההיריון, אז נתנו לה טיפול שהביא אותה לשבוע 34, וילדה בניתוח קיסרי, בן בריא. אחרי הלידה טיפלנו בה באופן מיטבי, במחלה שלה, והיא הגיבה תגובה מלאה. אבל לצערנו, כשלבן שלה מלו שנה, המחלה חזרה בצורה של מחלה גרורתית. לא ניתנת לריפוי. אז אמרנו כבר 80% מהגורמים שקובעים את הבריאות שלנו הם לא רפואיים. הכנסה, השכלה, גיאוגרפיה פשוטה, מוצא, תרבות. אלה חלק ממכלול שנקרא Social Determinants of Health. ויש להם משקל מאוד כבד. אמנם סרטן זה מחלה שיכולה להקות בכל אחד מאיתנו, אבל אנחנו לא מושפעים ממנה באותו אופן. פערים חברתיים יכולים להשפיע על היכולת של אנשים להימנע מסרטן, לגלות אותו מוקדם, לטפל בו מהר ובאופן המיטבי, ולקבל את התמיכה שהם זקוקים לה כדי לעמוד בטיפול ולהחלים מהמחלה. הסיפור של מי מדגים את זה היטב. אז מי כבר לא איתנו, אבל הבן שלה כבר בן שנתיים. ואני שואלת את עצמי, מה הכלים שיש לנו כדי לפלס את הקרקע עבור קריס ועבור ילדים אחרים כמו? איך אנחנו יכולים להעביר אותו מאדום לכחול? איך אנחנו יכולים לייצר שוויון הזדמנויות לילדים באשר הם, שוויון הזדמנויות לבריאות? אז יש כלים, אני לא אלאה אתכם בפרטים, אבל הכלים האלה דורשים מאמץ רוחבי, מאמץ מערכתי. הם קשורים לחינוך, הם קשורים לתשתיות, הם קשורים למינוף של מדיה מסורתית ודיגיטלית, הם קשורים לעבודה מאוד אינטנסיבית בקהילה. והכלים האלה קיימים, המשמעות שלהם היא מאוד גדולה, האימפקט שלהם הוא מאוד גדול. אם נכיל את הנתונים שאנחנו מכירים מפערים חברתיים במערכות ציבוריות על נתוני סרטן שד בישראל למשל, אנחנו נגלה שבעולם אוטופי ושוויוני אנחנו היינו יכולים לחסוך 150 מקרים של גילוי מאוחר של סרטן שד כל שנה. אז לפני שנה בערך היינו צריכים לקבל החלטה על המשך הדרך, החלטנו בסופו של דבר לחזור אל המדינה הכחולה שלנו. ומה קורה פה מעבר לזה שמצאנו צבע אדום? הצבע האדום פה הוא לא רק איום בליסטי. הצבע האדום פה הוא פריפריה גיאוגרפית, חברתית וכלכלית. מנתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בדוח שנקרא פני החברה בישראל, דוח חדש יחסית בין שנתיים, עולים פערים מאוד משמעותיים בתוחלת החיים בין אוכלוסייה יהודית וערבית, בין מרכז לפריפריה, ואותם הבדלים נרשמים גם בתמותה מסרטן. אז יש לנו עבודה. כשהחלטנו לחזור הנה, זה לובה באיזשהן החלטות על התוואי המקצועי קדימה. בעלי שהגיע בכלל מתחום הבידור, החליט להצטרף לעמותה לחינוך נוער בסיכון, שעובדים בכלים של מסעות שטח בארץ, עמותה בשם נירים. ואני החלטתי לחזור אל המשפחה האהובה שלי, במחלקה הגינקולוגית-אונקולוגית בשיבה, כי הרגשתי שבשיבה יהיה לנו פוטנציאל ההשפעה הגדול ביותר. כי יהיו כאן הכלים למנף ולפרוס את תמותת הכנפיים של המחלקה קדימה. ובעצם אנחנו כולנו התכנסנו פה לטובת הקמת המרכז החדש של ממריאות גניקולוגיות, וכבר שמעתם על המקצועיות והייחוד שלו, אבל יש לנו מחויבויות נוספות, יש לנו מחויבות גם מחקרית, ואנחנו מתכוונים למנף את שיתוף הפעולה עם מכון גרטנר בשיבה לחקר מדיניות בריאות ציבורית, כדי לבנות וליישם כלים לצמצום פערים חברתיים בבריאות. אנחנו מתכוונים לבסס תוכנית שכבר קיימת להכשרה של מומחים בגניקולוגיה אונקולוגית שיוכלו להשתלב במערכת הבריאות בכל הארץ אחר כך, וגם להגיש תמיכה, ייעוץ וליווי למרכזים בפריפריה כדי שחלק מהמטופלות תוכלנה לחזור ולהמשיך לקבל את הטיפול קרוב יותר לבית. אז סיפרתי לכם על המסע האישי שלי, על האופקים שנפתחו בפני, כלים שרכשתי, גם על הסיפור של מי שמדגים בצורה מאוד עצובה את ההשפעה, הרת האסון לפעמים של פערים חברתיים בבריאות. סיפרתי לכם שיש מקום לאופטימיות, שיש כלים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. אני מאמינה שבשנים הקרובות אנחנו נתווה מפת דרכים קדימה, ונוכל בעצם למנף ולגייס את התשתיות והמשאבים שעומדים לרשותנו פה בישראל, מדינה קטנה, חדשנית, יוזמת, עם מערכת בריאות אחודה, כדי לגשר על הפערים החברתיים האלה, כדי להעביר אותנו מאדום לכחול. אם נצליח או לא, זה תלוי בכולנו.
מקווה שתזמינו אותי בעוד 10 שנים לתת את הרצאת ההמשך.